חדשות ספורט, יום שישי 27 בספטמבר. במחזור השישי בליגה הלאומית, בני סכלין הפסידה 1-2 להפועל נוף הגליל. בני לוד הפסידה 0-4 לקטמון היום. הפועל רמת גן ניצחה 1-0 את הכו. עפולה הפסידה 1-3 לאום אל פחם. בני רמת השרון ניצחה 3-0 את אשקלון במחזור השישי בליגה הלאומית היום. אתמול במחזור השישי בליגה הלאומית ביתר תל אביב, הפסידה 1-2 לכפר קאסם. הפועל פתח תקווה הפסידה בדרבי 0-2 למכבי פתח תקווה. מכבי אכן נצרה, תנצחה 3-2 את ראשון לציון. כדורסל חצי גמר גביע ווינר. מכבי תל אביב ניצחה את נהריה אתמול, 76-65. הפועל ירושלים נצחה בני ציונה, 94-88. גמר גביע הווינר יהיה מחר, יום שבת, בשער רבע לתשע בערב, מכבי תל אביב, מול הפועל ירושלים, בעיר חולון. עד כאן חמש הספורטית.